מהר מאוד כשהתחלתי לעבוד כעיתונאית בהארץ, והתחלתי לכתוב, זה היה לפני כ-30 שנה כשהתחלתי לכתוב, הגדרתי את התפקיד שלי ואת התפקיד שאני רואה של העיתונות, זה בקרה ופיקוח על מרכזי כוח. במרכזי הכוח זה כל מרכז, זה כל מוסד, זה כל מערכת ששומרת על הגמוניה של קבוצה מסוימת בחברה, על פריבילגיות של שכבות מסוימות בחברה, שמעורבת בניצול של אחרים, בכל סוגי הניצול, בכל סוגי הכיפוח. אפשר לראות, אני יודעת מה, משרד חינוך מול מורים, או מנהל בית ספר מול תלמידים ומורים, ואפשר להרחיב את זה לכל פינה בחיים שלנו. וככה תמצאתי לי, או המשגתי לי את התפקיד שלי במערכת, את התפקיד שלי ואת התפקיד של העיתונות. ואני לא היחידה, אני חושבת שיש הרבה עיתונאים, לכן גם עיתונות נקראת לפעמים הרשות הרביעית, או כלב השמירה של הדמוקרטיה. ההבנה היא של הרבה עיתונאים מהאסכולה אולי היותר ישנה, שהתפקיד הוא, זה התפקיד, ושיש גם רצון להשפיע ולשנות לטובה. זאת אומרת, להשפיע משהו ולהיות כמו אומבוצמנים, ולהיות כמו נציגים של ציבור מול השלטונות ומול מרכזי הכוח. יש כל מיני אסכולות של עיתונות, יש כל מיני ראיות של עיתונות, יותר ויותר היום, גם כן תחת השפעה של העיתונות האלקטרונית והעיתונות הדיגיטלית, אז יש עיתונות שהיא יותר ל-entertainment, לבילוי, לבידור, ויש העיתונות, ויש עיתונות לאומית, ויש עיתונות שהיא מגזרית מאוד, ויש עדיין העיתונות או העיתונאים שרואים את עצמם שהם מבקרים של מרכזי הכוח. ואם אני מדברת על שינוי והשפעה, כשהתחלתי לא הייתי צעירה בגיל, אבל הייתי צעירה מבחינת ההתחלה, כי התחלתי כי הייתי בהתחלה, ועוד חשבתי שאני אוכל להשפיע ולשנות. ואם תשאלו אותי, איפה חשבתי שאני אוכל להשפיע ולשנות? זה היה שנות ה-90 בעזה, ממש אם ליוויתי את ההתפתחות של הסכם אוסלו, ואני קיוויתי מאוד שאוכל להראות לאנשים דרך הכתיבה שלי מהשטח, שזה רמייה אחת גדולה, שתהליך אוסלו והסכם אוסלו זה שקר אחד גדול. אני קצת מקצינה עכשיו, כי אני יודעת מה זה היה, אז אני רק עוד חייתי את התהליך, זאת אומרת, עוד חייתי את המאבק בין השקר לבין האמון שהיה לאנשים בשקר, או את ההתפתות להאמין בשקר. אבל רציתי להשפיע ולהראות שישראל משתמשת בתהליך אוסלו כדי להעמיק את הקולוניזציה של השטח הפלסטיני, כדי לרסק את האפשרות של הפלסטינים אפילו להקים לעצמם איזושהי מדינה ריבונית ולהגיע לעצמאות. ההפך ממה שאנחנו יכולים להגיד שלום. זאת אומרת, מאז אני מוכרחה להגיד כעיתונאית, יש לי אלרגיה מהמילה שלום, כי המילה שלום רוקנה מכל משמעות במשך ה-30 השנים האחרונות. השתמשו בה כקליפה לדברים הכי ציניים, לאירועים הכי ציניים, לתהליכים הכי ציניים, שישראל ממש עשתה אותם בצורה מחושבת ומלומדת. וקיוויתי שאנשים יראו שהכיבוש נמשך, אפילו שראש השב"כ הפלסטיני נפגש עם ראש השב"כ הישראלי, ושפרס נפגש עם ערפאת וכולי. קיוויתי, והתקוות שלי נכזבו מאוד. יותר לקראת שנת 2000, קיוויתי שאנשים ישמעו באמת מה שאני כתבתי, שצפויה להיות התפוצצות גדולה בקרב הפלסטינים, מכיוון שכל כך משקרים להם. וגם זה נכזבתי, רק כמה שבועות לפני פרוץ האינטיפאדה השנייה, בספטמבר 2020, 2000,
היו אנשים שאמרו לי, אני תמיד רואה שחורות ואת ככה ואת ככה ו... זאת אומרת, מה שגיליתי, שמה שאני, אני לא, לא נביאה, אני הבאתי את הקולות של האנשים, אני חייתי בין האנשים כבר ברמלה, בגדה. זאת אומרת, ראיתי מה קורה ואיזה פער יש בין ההבטחות ובין ה, בין הסיסמאות לבין המציאות. כשאני מנסה להמשיג ולהסביר למה הכישלון הגדול הזה, למה לא הקשיבו, הרי אני סך הכל... היה לי ולאחרים חופש להשתמש בחירויות. מבחינה זאת, ישראל היא כן דמוקרטיה. זאת אומרת, אנחנו כן יכולים לממש את הזכות שלנו כעיתונאים להביע דעה ולהביא מידע. ועשינו, אפשר היה לעשות את זה. אף אחד לא, לא הייתי צפויה למאסר ולא הייתי צפויה לרדיפה ולא הייתי צפויה לאובדן המשרה שלי. אישית ובעיתון מכובד שנקרא, ויכולתי לכתוב את הדברים האלו. אז השאלה, למה המסר לא מגיע? וגם המסר גם לא הגיע למה שנקרא מחנה השלום, שהיה די גדול באותן שנים, שהאמין בזה. גם המסר אליהם לא הגיע. אבל באופן כללי, למה אנחנו לא מצליחים? למה אנחנו לא מצליחים כל השנים האלה להגיד שקולוניאליזם זה רע, אנחנו מצליחים להגיד, אבל למה זה לא נקלט? למה זה לא מופנם? למה כל המסרים האלה, כל הארגוני שלום וכל הכספים של האיחוד האירופי לפעולות שלום וכו', למה זה לא מגיע לעיתונות יותר, ולמה העיתונות לא מצליחה להגיע לאנשים? ואם לסיום, אז אני יכולה להגיד שתשובה היא די פשוטה. כי מבחינת היחסים בין ישראל לפלסטינים, הישראלים הם מרכז הכוח. מרכז הכוח לא רוצה לשמוע ולא רוצה לשמוע שהוא פריבילגיוני, ומרכז הכוח, עוד יותר מזה, מרכז הכוח לא רוצה להתפטר מהפריבילגיות שלו. אף מרכז כוח לא מתפטר מעצמו מפריבילגיות. גברים בחברה, מעסיקים, לא מתפטרים בקלות מפריבילגיות. וככה בתוך המערכת הזאת, ישראלים יהודים לא מוותרים על הפריבילגיות. לכן הדיבורים שלי שקולוניאליזם זה רע והשתלטות על אדמות זה רע, ושמה שעושים ב-67 בגדה המערבית זה, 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 זה בנוי ומבוסס על מסורות שנבנו במשך עשרות בשנים בתוך ישראל גופה, זה דברים שלא רוצים לשמוע. ההסבר השני הוא שבמקרה הזה, העיתונות הישראלית, שיכולה להיות לו, זאת אומרת, שיכולה לקלל את נתניהו בלי בעיות, ושיכולה לחשוף שחיתויות לא יודעת מה, בהתאחדות הקבלנים בלי בעיות, ואף אחד לא יעצור אותם. בכל מה שקשור לקולוניזציה, לשיטת הקולוניזציה הישראלית, משני עברי הקו הירוק, זו עיתונות שותקת. זו עיתונות שותקת מכיוון שכאן היא מייצגת את מרכז הכוח הישראלי. כאן היא מייצגת את הפריבילגיות, ואין לה אינטרס לתרום ולהיות שותפה לחיסול הפריבילגיות האלה. יש לי עוד שתי דקות? דבר שאני צריכה לציין הוא שאל תיקחו מהדברים שאני אומרת כאילו העיתונות היא הדבר שיכול לשנות. אין שום עיתונות שיכולה להביא לשינוי בלי שיש מאבק של מי שנאבק נגד, זאת אומרת, בלי מאבק נגד מרכז הכוח. זאת אומרת, איזשהו מאבק חברתי מכל סוג שהוא. כך שעיתונות היא מצטרפת, יש תקופות שיכולה להיות יותר חזקה בזה, שיכולה אפילו ליזום כמה דברים, הודות לאנשים פרטיים או לקוחות פרטיים, אבל בדרך כלל, אישיים אני מתכוונת, אבל בדרך כלל העיתונות היא נלווית למאבק, והיא יכולה להשמיע קול כשיש מאבק כזה. לכן אנחנו כן שומעים את העיתונות הישראלית במאבקים שבטח שמח, מאבקים למשל פמיניסטיים. לפני 30 שנה אני התחלתי לעבוד בעיתון כעורכת. אי אפשר היה לבקר שופטים, והשפה שהייתה נגד נשים היא הייתה שפה בעיתונות, או חוסר רגישות לעניין של דיכוי האישה, היה מאוד ברור בשפה של כתבות וידיעות.
הדברים האלה השתנו, השתנו הודות לשילוב של מאבק פמיניסטי והיות, ומקומן של כמה נשים בתוך ה... בכמה כלי תקשורת ובארץ, שניהלו מאבקים, ניהלו מאבק נגד הקלות של הענישות, נגד ענישת אנסים בבתי משפט ישראלים, ניהלו מאבק נגד שופטים שהיו כל כך רק לב סביב אנסים, זה עבד. עכשיו, יש מאבק גם, גם מאבק ל... באותה מידה יש מאבקים פלסטינים ומאבקים יחד עם ישראלים נגד כל התופעות של הכיבוש הישראלי, וכאן אנחנו לא מצליחים מאותה סיבה שאמרתי, מכיוון שהישראלים הם כולם, הם צריכים להגן ונהנים מהרווחים של הכיבוש ומגנים על הרווחים של הכיבוש, והתקשורת פה, התקשורת הישראלית בכללותה, היא תקשורת שהיא משטפית, היא תקשורת שהיא מגנה על הרווחים של הכיבוש גם כן. תודה. מרחבה, מסע אלחיר, תודה על האירוח. אני נאבקת במונח הכבוד הזה שמלבישים על הרבה מאבקים, אבל באמת אני מרגישה כבוד ככה לשבת ליד אמירה בפאנל הזה. אני סמח סלימה, למי שלא מכיר, אני עובדת סוציאלית, אני לא עיתונאית ועוד לא קיבלתי את הגרין קארד. ואני מנהלת ארגון נשים, אני עובדת בנווה שלום וחד סלאם, ומנהלת ככה את הקשר של הכפר הזה עם העולם. זה מכבסת מילים לפיתוח משאבים לארגון שלום, כמו שלנו. אבל עיקר העבודה שלי היא המאבק הפמיניסטי, המאבק של המיעוט הפלסטיני בתוך ישראל, וכל מה שקשור ליחסי ערבים-יהודים במרחב המשותף הזה. ואני התחלתי לכתוב לפני 11 שנים, דווקא ביום מאוד דומה ליום הזה. היום נתניהו נמצא פותח עוד תחנת משטרה בשכונת ג'ואריש ברמלה, והמאמר הדעה הראשון שפרסמתי היה על הביקור שלו בלוד ב-2010. אז היום כולם מדברים על הנשק בלתי חוקי ועל רצח בחברה הערבית ואלימות בחברה הערבית, וכתבתי על הביקור שלו בעקבות 6 מקרי רצח בעיר לוד, שאז נרצחו נשים וגברים ממש בהפרש של חודש. והוא בא לטפל במערב הפרוע והבטיח אז כל מיני דברים. וכמובן ארגנו הפגנה ועשינו הרבה דברים, ומזה יצא מאמר שחבר יהודי שמאלני דחף אותי לכתוב. אבל אני רוצה לדבר קצת על המונח הזה, עיתונות. אני אמרתי ופתחתי לא במקרה, והרבה אנשים מזמינים אותי על תקן עיתונאית, ואני לא יודעת מה זה, ניסיתי אפילו ללמוד, אין לימודי עיתונאות בישראל, כאילו יש תקשורת ויש זה, ויש בירדן יותר ובג'נין, אבל החוג, כן, אני יודעת, יש הרבה קורסים, תאמיני לי, חקרתי את הנושא. כדי ש... אני מאמינה במקצועיות, אני לא רוצה שמישהו יטפל בנפגעות אלימות אם אין לו מישהו, כאילו הכשרה מסוימת. ויש לי כבוד מאוד גדול למקצוע הזה, כי אני מנצלת אותו בצורה מקסימלית. אני מבחינתי, זה כלי. זה כלי עבודה לאקטיביסטית שמנסה לשנות משהו, ושלא אוהבת הרבה דברים שקורים מסביב, וגיליתי את הכלי הזה. עכשיו, למה הוא, מצאתי שהוא כלי חשוב מאוד לפלסטינית, אזרחית מדינת ישראל, לפמיניסטית, שנאבקת במקום שלא, יש מצד אחד מרכז שמאל, אם יש מרכז, רוצים לראות את הערביות מרימות ראש ומדברות, וזה עושה טוב ככה לדמוקרטיה הישראלית. ומצד שני, יש לנו את המאבקים שלנו בתוך החברה הפלסטינית, ככה שהיום מישהו עוקב, היום פרסם איזשהו שייח שהם רוצות להיאבק באלימות בתמרה, תבואו, אבל תבואו עם לבוש צנוע ואל תעמדו ליד המסגד, ועדיף גם לא להשמיע קול, כי כל האישה הוא ערבה.
אז הוא הוציא גילוי דעת, כאילו, תדריך לאנשים איך להיאבק נגד אלימות בצורה מדכאה, כאילו, ולכת תכתבי על זה בעברית, כאילו, ואז יש את המתקפה הזאת של, שאני מוצאה את הכביסה המלוכלכת. אז כל המעגל האינסופי הזה, אני נמצאת בתוכו. אבל אני החלטתי שעיתונות זה מה, כאילו, והכתיבה, לא יודעת אם זה, נו. היא לא יכולה להיות לעזור לשטח, היא השטח. כאילו, אני לא חושבת שזה כמו הפמיניזם התיאורטי לפמיניזם אקטיביסטי. אני לא אוהבת שאומרים לאקטיביסטית. מה זאת אומרת אקטיביסטית? מישהו עושה את מה שצריך לעשות, זה לשנות, או לדחוף אנשים לשנות. ולכן העיתונות או הכתיבה זה כלי, אחד מהכלים, כמו המחאה, כמו האדבוקציה, כמו הסינגור, או כל מה שקשור לזה בזירה הבינלאומית, כמו, וזה מבחינתי כלי, עוד כלי, שאני רוצה ללמוד אותו ולעשות אותו צריך כדי לשרת את המאבק שלי. ולכן מצאתי את עצמי מדווחת, אומרים לי מדווחת מהשטח. אני אחד מהרגעים הכי קשים שעשו לי תפנית, כאילו ככה בראש, מצאתי את עצמי בין חדר של מטר וחצי על מטר וחצי, עם בנימין נתניהו והדוד של משפחת דוואבשה בתל השומר, כשקרה הפיגוע בדומה ורצחו שלושה בני משפחה, והייתי צריכה, כאילו, גם נתניהו וגם הדוד נחתו מהמסוק, ומצאתי את עצמי שם מתרגמת את בין שני האנשים האלה, ואומרת לפלסטינים מה להגיד, כאילו, ולא לפחד וזה, וכאילו, ואז דובר, כאילו, מהשטח, אני בשיחה מקומית, אני כותבת שיחה מקומית, ב-972, היו באקסטזה מהזה, אני הייתי בדאון לא נורמלי, והם מבחינתם זה יעני יהלומים של עיתונאות. ומצאתי את עצמי מבעה עמדה, כאילו, אני לא ניטרלית ואני לא אובייקטיבית, ואני, לא, אני שם פלסטינית שיושבת ליד פלסטיני שהוא אחרי פיגוע היום ונורא, ויושב לידו שקרן שאומר לו כל מיני דברים. ואני נוקטת עמדה, ואני לא מתביישת בה, אז אין לי, אפילו לא שואפת ולא מנסה להיות ניטרלית ולא אובייקטיבית, כל המילים האלה הם לא בלקסיקון שלי, כי יש לי עמדה. ולכן הפלטפורמה ששירתה אותי ואת האג'נדה היא העיתונות העצמאית. שנים אני כאילו כותבת, אני לא מתפרנסת מזה, אני לא כתבתי כאילו, לא כתבת בשכר, רק לאחרונה ככה על פרויקטים מיוחדים התחלתי לקבל שכר, אבל כל האקטיביזם הזה בתוך העיתונות הוא כלי שחייב להישמע. אני גם רואה את התפקיד שלי כמישהי שהיא דוברת ערבית ועברית. יש כאילו מעמסה רגשית מסוימת, ויש לה אחריות להביא את הקולות של הפלסטינים, של גם משפחת דומה וגם קבוצת הסטודנטים שרוצה לבנות קפיטריה טבעונית בקמפוס בגדה, ומצאתי את עצמי שם, וצריכה להביא את הקול הזה. ולדווח על אנשים בעזה, אז יש לי, גיליתי שיש לי גם כוח להביא את הקולות של הקולות האלה, לא למיינסטרים מדיה, אבל בעברית, בשפה של כביכול האויב, ולהביא את זה ולהנחיח את זה, כי אף אחד לא רוצה לשמוע מזה. ואז אמרתי, בסדר, אם אתם לא יודעים, כי שנים אמרתם, לא ידענו מה קורה וזה, אז עכשיו יש לכם מישהו שאומרת ומתרגמת ומביאה את הקולות האלה. אני למשל, אחד מהמאמרים שכתבתי על החיה הזרה הזאת שנקראת כתב לענייני ערבים, שהוא כאילו כתב יהודי שנראה כמו ערבי, שמדווח על הערבים, והוא מבין את הערבים יותר מה שהם מבינים את עצמם. צבי יחזקאל ויהודי ארי, כל החבורה הזאת, וזה כאילו עושים קריירה מהמציאות החיים של הפלסטינים, והם כאילו מנתחים וזה, ואני כל הזמן, כל פעם שראיתי אותם, מתעצבנת. ואז אמרתי, חלס די, מה, אין פלסטינים מדברים ערבית שמבינים את עצמם יותר מהדבר הזה? וכתבתי על זה, כאילו, ולא, אבל לכל כלי תקשורת מיינסטרים ישראל יש כזה דבר, כאילו, הוא חייב פונקציה כזאת, של המפרשן,
של הזה. אבל יש אותי ויש הרבה ערבים אחרים שיכולים לעשות אחלה עבודה בהרבה פחות כסף, אני חייבת להגיד. בכלל, אני לא, זה להזמין אותי לדבר על דברים מסוימים, וזה בכלל, זה מאבק שלי בכלל עם העיתונות הערבית, אגב, שהם מאוד מאוד רוצים שאני אדבר על, גם אם אני בוחרת פלסטיניות בבית לחם, או קואליציית פמיניסטיות עוברת חוצת גבולות, שנאבקת ברצח נשים בפלסטין, שזה 22 ארגונים פלסטינים מהגדה, מעזה, מזה, ומתוך ישראל, זה נישה שאני יכולה לשחק בה, אבל כשאני כותבת לג'קי חורי בוואטסאפ, שכאילו נמאס לי מהטוקשו הזה בבוקר, 3 שעות, גברים ערבים מדברים על הפוליטיקה, לא רק המקומית, גם האזורית, וגם זה, אתם לא מביאים אישה אחת שיכולה להבין עניין ולפרשן כביכול מה קורה. אז הכל הזה חייב להישמע. אז יש לי את ההשתלבות הזאת של פלסטינית ופמיניסטית ואישה, והרבה פעמים, כאילו, ברור שלפני 30 שנה אנחנו היינו במקום אחר, אבל זה מאבק בכל החזיתות, והבנתי שגם למדתי, בצערי, שאני מביכה ומבישה את הפוליטיקאים הערבים בעברית ובאנגלית, נכפת להם הרבה יותר ממה שאני כותבת בערבית, כי זה לעשות פדיח אצל השכנים. אז זה כלי כזה שהוא גם לי, שוב, ניצול, כלי חשוב לעבודה. אז העיתונאות מבחינתי היא כלי עבודה. כתיבה זה כלי של אקטיביזם, וזה חייב להיות בשטח. אין פה שאלה בכלל. ואחרת מבחינתי הוא לא מדבר אליי, ולדבר עם האנשים עצמם, אני תמיד מחפש את האנשים שהכי מודרים בזירה, למשל לכתוב על נפגעות חוק האזרחות, הפלסטיניות חסרות המעמד בתוך החברה הישראלית, ויש לנו 34,000 משפחות כאלה, על פוליגמיה בתוך החברה הפלסטינית בגלל חוק האזרחות. אז כל הממשקים האלה שנגרמים בגלל הכיבוש, נגרמים בגלל המדיניות הפשיסטית של מדינת ישראל בכל מה שקשור לחוקי האזרחות, שמייצרת 5 סוגים של מדרג של אנשים ושל סוגי פלסטינים במרחב סביבנו. זה נושא ש קשה מאוד לדחוף להארץ, למשל. עכשיו, העיתונאות עצמאית היא עיתונאות שלדעתי, שהיא שואפת להיות חופשית. תמיד יש את צריך את המשאבים ואת התורמים ואת זה, אבל אני לא יכולה לראות עיתונאות שהיא לא עצמאית, כאילו, כדי, והיא חופשייה. ושלחתי מאמר להארץ כמה פעמים שלא התקבל, וזה לא פעם ראשונה, והראשון שנדחה זה היה מאמר שלי כפלסטינית על צוק איתן, על מה קורה בעזה. ואז העורך אמר לי, אנחנו מאוד רוצים ערבייה שתכתוב אצלנו, אבל זה יותר מדי. يعني אנחנו רוצים משהו אחר. אולי תכתבי על מה עובר על אנשים בעזה תחת המתקפות, ולא על הצלפים או על ההפגזות של החילה. יש לנו בשביל זה יהודים טובים לכתוב על זה. אבל פלסטינית שתכתוב על זה, זה עוד לא, אנחנו עוד לא שם. עכשיו, אני רוצה להגיד שמאז התקדמנו, אוקיי? אז מצאתי את עצמי בשיחה עם עורך הארץ, ושלחתי לו דוגמאות של דברים שאני רוצה להעיז. כי הפלטפורמה של שיחה מקומית ב-972, בכל זאת, אני יכולה לכתוב אחלה דברים, אבל הם מגיעים לכמה אנשים יהודים, והחשיפה היא מאוד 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 חשובה, והארץ בכל זאת היא במקום אחר מבחינת אז אני מג'נגלת בין כל העולמות האלה. בינתיים זה מצליח, היו לנו הצלחות גם במאבק הפמיניסטי וגם במאבק נגד השופטים הערבים והיהודים שמתייחסים לנשים בצורה מזעזעת בבתי משפט, על מה שקורה באום אל-חיראן, על נשים בדואיות, רצח נשים כמובן, ועל המאבקים משותפים, אני רוצה להגיד. אני משתמשת בעיתונאות, אם יש כזה דבר, אני לא יודעת אם יש כזה דבר, עיתונאות חיובית, על פסיכולוגיה חיובית, על מה אפשר לעשות. מבחינתי, כתיבה שהיא מכניסה אנשים לתוך העשייה, לתוך, וואלה, לא רק שחור וקשה וזה, אבל יש לכם מקום במאבק הזה,
אם מישהי מרימה לי טלפון או שולחת לי בוואטסאפ שקראתי את זה ואני רוצה לעזור, זה מבחינתי يعني סימן שמשהו זז. ולכן אני מנסה מאוד ככה להביא את הקולות גם שעושות את הדברים ומשקפים עשייה בכיוון שאנחנו רוצים ככה לדחוף. אני אעצור כאן ונשמח כאילו לענות לך שאלות. תודה. אז אני רוצה לשאול, כשאתן באות לכתוב משהו על ולייצג קול שלא נשמע, שאנחנו כבר דיברנו על צנזורה חיצונית מלא, אבל רציתי אם אתן יכולות להגיד מה קורה, אם אתן יכולות לתאר דיאלוג פנימי שלכם, מה כן לכתוב, מה לא לכתוב, ואם יש גבולות לקול הלא נשמע, שאתן מאוד רוצות לכתוב, אבל אם יש הגבלות. כן, מכיוון שאני יהודייה וכותבת בעיתון ציוני אפילו, אז יש לי הרבה מגבלות. יש לי הרבה מגבלות, או אני חושבת כמה פעמים על דברים שאני עושה. קודם כל, אם אני אומרת, אני קודם כל עומדת מול מרכז הכוח שהוא הכיבוש, נאמר, בקיצור, כמילה מייצגת של הרבה דברים. אז מה אני אשקיע, נאמר, בשבוע מסוים את הזמן שלי ואת הכוחות שלי ואת המקום שמוקצב לי לכתיבה? אני עושה את זה קצת סכמטי, כי זה לא עובד ככה. אבל אם יש לי למשל סיפור של, סיפור, אני לא אוהבת המילה הזאת, אבל אירוע, ואירוע מתמשך, ודוגמה לאירוע מתמשך של הרס כפר פלסטיני, או הרס קהילה פלסטינית, מול סיפור עסיסי פנים פלסטיני, איזה שערוריה פנים פלסטינית, מאוד עסיסית. איפה אני משקיעה את הזמן שלי? אני יודעת שמבחינת זה ימצא חן יותר בעיני הציבור והאורחים, וגם זה יתבטא במספר הקליקים באתר, אם אני כותבת משהו עסיסי פלסטיני. זאת אומרת, פנים פלסטיני. מאשר אם אני אכתוב על עוד הריסה של קהילה. אבל אני כאן, בתוך המסגרת הזאת של אני לא משתף, אני צריכה לצמצם למינימום את שיתוף הפעולה שלי עם המערכת הדכאנית, שיש לה המון היבטים, ביניהם ההיבט הזה שתמיד מעדיפים לקרוא מה שהמזרחנים אוהבים לעשות, לספר את הסודות המלוכלכים של הפלסטינים, אז אני אעדיף באופן מובהק לכתוב על השגרה, על השגרה של הכיבוש. זה גם כן, זה אחד הדברים שנורא קשים מבחינה עיתונאית, כי עיתונאות זה בעצם לכתוב על דברים, זאת אומרת, תמיד להביא משהו חריג. אתה מבין, לא להביא את הניוז, לא להביא את הרגיל, את השגור. אבל מה שאנחנו עומדים פה, זה בעצם אנחנו פה, יש איזשהו קסימורון, כי החיים של הפלסטינים זה בעצם שגרה של, של, של אסונות. אסונות שממית הכיבוש, השליטה הישראלית ממיתה. אבל שגרה היא בדיוק ההפך מעיתונות. זאת אחת הבעיות. אבל יש לי בעיות יותר גדולות. יש המון דברים בחברה הפלסטינית שאני חושבת, ואני חיה, אני חיה כבר 30 שנה קודם בעזה, ועכשיו כבר כמעט 27 שנים בגדה. הרבה דברים שלדעתי אפשר לכתוב עליהם, ושהם לנתח בתוך החברה הפלסטינית. או שלא אוהבים את זה, זאת אומרת, זה כמו, אני שואלת את עצמי, כמה זה הלשנה, כמה אני מבינה עד הסוף, כמה יש לי רשות, מכיוון שאני יהודייה, מכיוון שאני בתוך, באופן אובייקטיבי אני שייכת לחלק המדכא, בלי, לא מתוך בחירה, אבל מתוך לידה. כמה העובדה שאני כותבת בעיתון כזה, בעיתון ישראלי בעברית, ושהקוראים הישראלים אוהבים לקרוא את הדברים האלה, כמה זה מתיר לי או לא מתיר לי בעצם לכתוב. אז בואו נגיד לכם משהו עם, תראו, יש תופעה קשה של הרבה נשים פלסטיניות, שהן
שהיו באיזושהי מצוקה ותחת אלימות בתוך הבית, והפתרון שלהם כדי לברוח מהבית או מהאלימות, היה ללכת עם סכין, אפילו לא לעשות פיגוע בדרך כלל, אלא להחזיק סכין במחסום. עכשיו, במשך שנים זה היה ידוע לכל, למשל, בעיקר בחברון זה היה ידוע, שנשים היו מגיעות, יש שם המון מחסומים שם, בין העיר העתיקה לבין ה... והיו מגיעים, והחיילים היו יודעים את זה, והיו מדריכים אותם, והיו אפילו צוחקים, כי זה לא היה שום סכנה, הם לא היוו שום סכנה, או שהיו עוצרים או שלא היו עוצרים. ובחברה הפלסטינית, לדבר על זה, זה היה טאבו. כמה עורכי דין ועורכות דין ידעו על זה ודיברו על זה, אבל זה היה טאבו, אי אפשר היה להוציא את זה החוצה. ואני המון שנים, אני ידעתי שזה המצב, גם היו לי עורכות דין מישראל, אחת מהן פלסטינית ואחת לא, שסיפרו לי על מקרים קונקרטיים, אבל אני לא יכולתי להגיד, לכתוב את זה, כי הרגשתי שאם החברה לא יוצאת עם זה, אני, מה שאני אכתוב לא... היא שמעה כמו ריגול וכמו מציצנות ולא חלק מה... התלבטתי, בקיצור התלבטתי. האם אני צריך, האם זה התפקיד שלי להוציא את זה החוצה או התפקיד של פלסטינים? ובשנים האחרונות יותר ויותר פלסטינים דיברו על זה. אני לא אומרת שזו הייתה בחירה קלה, אבל בשנים האחרונות יותר ויותר פלסטינים מדברים על זה, ועדיין כשכתבתי כתבה גדולה בעניין, ידעתי וזה בעקבות עידוד שקיבלתי מכל מיני גורמים, עדיין היה כעס שיצאתי עם העובדות האלה, ויכולתי לצאת הרבה יותר, עם הרבה יותר פרטים עסיסיים, או לא עסיסיים, אבל פרטים שמאוד נשמרתי, לא לפגוע ולא לדבר באופן אישי על נשים מסוימות, ועדיין אני יודעת שזה התקבל במורת רוח, בעיקר מכיוון שיש איזשהו אתוס שצריך להציג את כולן כגיבורות, ולא לדבר על הדיכוי הפנימי בתוך החברה הפלסטינית. אני לגבי הנשים האלה שניסו להתאבד במחסום, לא הייתה לי את ההתלבטות הזאת בכלל. של אמיר. כתבתי שני סיפורים, אחד של הדיל מחברון והנערה בת 13 שנרצחה במחסום בעטרות בקלנדיה, והסיפור שלה היה ידוע כי נערה שסובלת מפגיעות קשות בבית וגם הדיל. אז והבאתי את זה בעברית וגם בערבית. באמת לא היה לי, אני ידעתי שאני נכנסת לשדה מוקשים, אבל הייתי צריכה לשים את העובדות. ובאותם שני סיפורים רציתי שידעו מראה. כל אחד ייקח את זה לאן שהוא רוצה. אני לא אנתח את הדיכוי המגדרי בתוך חברה פלסטינית והרבדים של דיכוי נשים פלסטיניות תחת הכיבוש. לא, רציתי לדבר, ספרתי על נערה במצוקה, שאח שלה נהג לעשות לדברים איומים, ובשלב מסוים היא לא יכלה לשאת את זה יותר, וברחה. והקורא יבין שיש פה נערה במצוקה, וישליך על זה מה שהוא רוצה. והמשימה הייתה, כאילו, עד אז, והסתפקתי בזה. אני לא, כאילו, חטפתי הרבה על חשיפה בעיקר של הכביסה המלוכלכת, בעיקר על כל מה שקשור לשני נושאים אצלנו, בחברה הפלסטינית. זה נושא של הדת והמין. השילוב הקטלני הזה לכותבת וגם פמיניסטית, זה ממש לשחק באש. גם אם... כשכתבתי על אדריכלית עיראקית שהלכה לעולמה ושהיא נהגה כל העיצובים שלה נראו כמו וג'יינה אחת גדולה וכל האצטדיונים שהיא זה ושמתי צילומים אז אני חטפתי מהמשפחה על למה את צריכה להשתמש בזה למה כאילו מה כי האם כמין מוכר זה צהור, ואני ראיתי בזה אקט מאוד מאוד משחרר, כאילו של פמיניסטית אדריכלית עיראקית,
שמביאה את כל הסיפור שלה, וראיתי בזה מחאה, אקט מחאתי, כאילו להציב באמצע קטר או ריאד או קווית, כאילו משהו כזה, וכותבים על זה באנגלית חופשי, אבל כשאני מביאה את זה לעולם שלי, אז לא. כמובן, לכתוב על אנשי דת בחברה הערבית ולאתגר את הממסד הדתי. עכשיו, למה זה, ועכשיו אגב זה בלב הבחירות, כל הנושא של הסקשואליטי וזכויות הלהט"ב, וכמובן זה מעטפת מאוד מאוד דקה ושקופה למה שמנסים לעשות בתנועה האסלאמית עם, עם החברה כאילו מזוהמת והזויה הזאת למקור הכוח, שהוא כנראה הימין. אבל הנושא הזה הנכיח את עצמו, ולדבר על, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל אחד המאמרים שממש קיבלתי איומים עליו, זה כשכתבתי נגד סגן ראש התנועה האסלאמית, בזמן ש... וכמאל חטיב, השייח כמאל חטיב, בזמן ש... הצפונית, כן? בזמן שראאד סלאח כגיבור של אקסה וזה, וכולנו תומכים בו, הסגן שלו השתלך מעל כל במה בתנועה פמיניסטית ובנשים, וקרא לנו במילות ממש פושעות ומופקרות, במילים מאוד מאוד קשות. וההאשמה האחרונה שלו הייתה שאנחנו, הנשים, ולא רק הנשים, הנשים המוכות בחברה הערבית, הזמינו פנימה את המשטרה ושכנעו את החברה שצריך להזמין את ה... כאילו, כשהשוטרים היהודים יצילו את הנשים הערביות המוכות, וככה לאט לאט המשטרה זחלה לתוך החברה הערבית, ולכן היא השתלטה לנו על החיים, ולכן פתאום יש נשק והערבים רוצחים אחד את השני. עכשיו, האמירה הזאת ביום ש... ומתי הוא פרסם את המאמר הזה? ביום ש10,000 בני אדם הפגינו בתמרה אחרי הרצח של הסטודנט לסעוד, ובכל החברה דיממה, והיה רגע ככה שנדמה של סולידריות, ושל אפילו התקשורת העברית התעניינה וזה, שיש פה בעיה קשה של נשק בלתי חוקי, והקשר עם הצבא וכל הדברים, ופתאום יש לנו פתח וצץ לי מישהו מתוך עמנו, זה אוהבים את זה להגיד את זה, בני עמנו ובני עמנו, כולם בני עמנו, ושמדבר על, מאשים את הקורבן, והכתיבה נגד הדבר הזה ברגע הזה, בטיימינג, ותמיד אני מתלבטת בטיימינג, בנושא של למה עכשיו? למה עכשיו אתם עושים ככה? את לא יכולה לחכות לדם ככה. וזה מאוד מאוד קשה, זה היה מאוד מאוד קשה, וזה גם גרם למשבר בהרבה מקומות, ברמה האישית וברמה החברתית, ולפעמים גם המקצועית בקהילת ארגוני הנשים. אז השילוב הזה של הנושא הדתי, כשאני כותבת על מה ישראל עשתה לדיני ישות בחברה הערבית האסלאמית במיוחד, מעמד בתי הדין השרעיים, שישראל ירשה מהמנדט הבריטי, המנדט הבריטי מהטורקים, ושהתקבע במקום מאוד מאוד מפגר מבחינת חוקי שריעה למה שקורה במזרח התיכון. וזה דברים שנחשבים בגידה, שאני כאילו הולכת לבג"ץ כדי לתקוף את ישראל על ולשחרר או לפגוע כביכול במעמד בתי הדין השרעיים. ולכן עכשיו ולא רק בגללי, זה בגלל התנועה הזאת שאנחנו רוצים לשחרר גם את הנושא הזה של האזרחי, והשיח האזרחי הפלסטיני. ויש היום דרישה ברורה של התנועה האסלאמית במסע הבחירות, שלא היה קודם, של לשמר באדיקות את מעמד השריעה או בתי הדין שרעיים בתוך ישראל כמו שהם, ולתת להם עוד יותר כוח. ואני רואה את זה כפתח להרבה הרבה רגרסיה במאבק הפמיניסטי, ולאתגר את השיח הזה מבפנים זה מאוד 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 קשה. רציתי לשאול מה בדעתכם כאילו מעמד האישה בסכסוך, מעמדה בשלום, בתהליך השלום. איך אתן רואות את זה ואיך אתן מקדמות גם את העניין הזה, ואני בטוח שיש לכם גם כאילו בראש תמיד מה הפתרון שצריך להיות.
אז האם אפשר, או אתן בכתיבה שלכם, מקדמות פתרון מסוים לסכסוך, ואיפה המקום של האישה? סבר, אתה מאוד נחמד, אבל... ואנחנו מכירים כבר הרבה שנים, אבל עכשיו השתמשת בשתי מילים שאני לא נמצאות אצלי במילון. אחת זה שלום והשנייה זה פתרון. חשבתי נשים. לא, לא. אני מבינה, אני מבינה, אבל אני... על שלום הסברתי כבר מה אני אומרת. אני חושב שאנחנו כולנו היינו בתוך איזשהו... שנים של רמייה עצמית, חלקנו מכוונות טובות, נכון, אבל אחרי 30 שנה שבו התברר שאוסלו ומה שנקרא תהליך השלום, זה מיועד בשביל לעשות את ההפך, ושזה בעצם, אם זה שלום, אז זה בעצם, זאת הכנעה, וזה כפייה של תנאים של... כפייה של תנאים או כפייה של מציאות על הפלסטינים. אז אני מאוד נזהרת מהמילה שלום, מכיוון שאני... מכיוון שפעם, לפני 30 שנה ו-35 שנה, גם אני דיברתי על שלום, והייתי בקבוצות שדיברנו על שלום וכו'. אבל זו הפתעה, יחד עם אוסלו, זה הפכה מילה שהיא כמעט כללה. וגם פתרון, וזה דבר שאני מבינה בשנים האחרונות יותר ויותר, זה פתרון זה גם כן מסוג המונחים שמתעתעים בנו. כי אין, אני לא ארחיב פה, יש לי על זה תזה שלמה שאני ככה מנסה לכתוב אותה עכשיו, או לא תזה, אלא הבהרה כזאת שלמה, ארוכה, למה פתרון זאת מילה לא נכונה שאנחנו משתמשים בה, מכיוון שפתרון מעלה על הדעת משהו שהוא קבוע, אני לא רוצה להגיד את הצפון. את אומרת פתרון סופי, ואנחנו עדיין מתחלחלים, אני מתחלחלת מהחיבור הזה. אין פתרון שהוא בסוף, שהוא האחרון, ואין כמו שאין שלב בהיסטוריה שהוא סופי. זאת השאלה היא איך אנחנו משפיעים על התהליכים הבאים, איך אנחנו משפיעים על התהליך הבא לטובה, כדי שיביא אותנו לשלב אחר, כדי שיביא אותנו לאופק אחר, כדי שיגדיל לנו את האופק. אנחנו, לצערי, מה שקרה, מי שהשפיע בשנים האחרונות על השלבים הבאים, היו כוחות הימין וכוחות המתנחלים, והם השפיעו לרעה על התהליך הבא, על השלב הבא בתהליך היחסים בין הפלסטינים לישראלים. מאותה סיבה אני גם לא משמשת במונח סכסוך, אבל אנחנו לא עושים עכשיו שיחה על הטרמינולוגיה. שני דברים למדתי, ואני יודעת שהזמן שלנו קצר, שני דברים למדתי במהלך ה-30 השנים האחרונות. כשמדובר במרכזי כוח, נשים לא משנות. זאת אומרת, נשים הן לא טובות יותר, או מבינות יותר, או מבינות יותר את הצד השני, או את הצד ההפוך למרכז הכוח, כשהן במרכז הכוח. ציפי לבני, לבנת, איך קראו לה? מה? לימור לבנת. זאת אומרת, נשים שהיו והינן במפלגות ימין, או נשים שהן מתנחלות, או נשים שהן לא יותר טובות מכיוון שהן נשים. זאת אומרת, אין כאן משהו שהוא מהותני. זאת אומרת, אישה לא... לפי ההגדרה שלה יותר בסדר בתוך מרכז כוח, מכיוון שהיא אישה. מצד שני, אני רואה שבכל השנים האלה, עיקר הכוח של המאבקים החברתיים והמאבקים נגד הכיבוש, המרכז, העיקר, הרוב הגדול הן נשים. מי שהכי מחויבות, מי שעובדות בהתנדבות במספרים הכי גדולים, הם נשים, יותר נשים מגברים. זה שגברים בדרך כלל יוצאים שהם המנהיגים והדוברים וכו', זאת בעיה נושנה אחרת, אבל בכל מקום שאני נמצאת, אני רואה קבוצות, או שהן רק של נשים כמו מחסום וואץ', או שהן עם שותפות, זאת אומרת, של כלליות, קבוצות כלליות, ונשים הן בפירוש הרוח החיה והמתמידות ביותר. בהתנדבות וכו'. וגם אני חושבת מהניסיון שלי, אם אני מדברת על מחסומות, אם מדברת על קואליציה לשלום,
שוב המילה הזאת, אבל נשים עושות שלום זה סיפור אחר. נשים עושות שלום. משהו, לא משנה. כן, זה נשים אבל שדעתי מתחמקות, בורחות מהמילה כיבוש, אסור להגיד אצלם כיבוש, והן שמות, עושות סימטריה בין המצב הפלסטיני לבין המצב הישראלי, ולדעתי זה לא, יש לי הרבה ויכוח על זה, אבל אני מתכוונת על באמת נשים שהפעילות שלהם מתרכזה נגד הכיבוש, אני באמת מתרשמת מאוד, כל השלושים שנים האלה, מהמסירות שראיתי אצלן, וחוסר האנוכיות, הם לא עשו את זה בשביל מתוך שאיפה להגיע לעמדות כוח ולעמדות גבוהות ולקבל את הקרדיט. בניגוד להרבה גברים שהכרתי בתוך כל התהליך הזה. אני לא רוצה להשמיץ את כולם, אבל אני... ציפי לבני הייתה שרת חוץ בזמן מלחמות נגד עזה. ציפי לבני, שמעתי אותה כמה פעמים מדברת ומפיצה את השקר על המים שישראל נותנת לפלסטינים. גם כן. פשוט שקר. ישראל לא נותנת מים לפלסטינים. ישראל גונבת מים לפלסטינים, ואז היא מוכרת להם אותו במחיר גבוה. אז זאת הייתה כוונתי. אני לא חשבת ש... אני לא חשבתי שאני אחלוק עלייך אמירה במשהו ביום הזה, אבל אני חשבת שנשים שונות, אני לא מדברת על... כאילו לימור לבנת וציפי לבני, ואני עדיין חושבת שיש הבדל. יש הבדל כשנשים מגיעות לעמדת כוח, איך הן מתנהלות. בישראל אולי פחות, אבל השנה האחרונה רק הוכיחה לנו איך נשים מנהיגות בעולם מתמודדות עם קורונה, ואיך הן הובילו את המדינות שלהם למקום אחר, בצורת מנהיגות אחרת. Okay? וגם מנהיגים פמיניסטיים, אני לא מדברת על ביולוגיה פה, אני מדברת על גישה. ואני כן חושבת שלא סתם נשים לא מגיעות לעמדות מפתח. וגם הנדירות שמגיעות לשם, הן צריכות כאילו להיות, כמו שאצלנו אומרים, יותר גבר מהגבר כדי להוכיח את עצמה. זה כמו שופט ערבי, גם כשמגיע להיות שופט, אז הוא מחמיר יותר מהשופטים היהודים. על זה, כי צריך להוכיח את עצמו שהוא מתאים לתפקיד. אני כן חושבת שיש מנהיגות נשים שלא מקבלת הזדמנות, כי היא לא שואפת לכוח. כי את דיברת על תנועות מתנדבות, התנועות של הדבורות האלה שמסורות ככה בשטח, ואחת מהמנהיגות הפמיניסטיות בחברה הפלסטינית, אוקיי, אמרה לי פעם, שאני לא ידעתי שאת כאילו כזאת, יעני, גם יודעת לכתוב. חשבתי שאת פעלתנית בשטח. אז כאילו שיש מדרג, יש את המנהיגות ויש את העם שעובד. אז אני נגד ההיררכיה הזאת, ואני כן חושבת שנשים כשמגיעות לעמדת מפתח, יש להם סיכויים, או לפחות יש להם הזדמנות. יכול להיות שהם יבחרו בדרך אחרת, אבל לפחות יש להם הזדמנות להוביל למקום אחר. ואני כן מסכימה שהמאבקים החברתיים, סוציאליסטיים, נגד כל הנושא של אלימות ופשיעה, ועכשיו המאבק שלנו נגד החימוש, והקואליציה של פמיניסטיות נגד הנוכחות, ההנחכה של הנשק במרחב הציבורי, הם נשים, כי לנו כואב יותר ולנו זה, אבל אני כן חושבת שזה מתישהו צריך להיות מתורגם בכוח בשלטון, ואנחנו לא שם לצערי, בטח לא בחברה הפלסטינית בגדה, ואני חושבת שאפילו אם אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל יש יותר נשים ברשות הפלסטינית שמובילות כפרים וראשי ערים, נשים, יש 7, ובישראל אין. יש 9 נשים ערביות שהן במועצות מקומיות, חברות מועצה, לא היה לנו נבחרת אחת שמובילה עיר, ואפילו לא מועמדת, כאילו פעמיים היה לנו מועמדת בטייבה ובנצרת. וכמובן, הורידו אותם לפני שהגיע יום הבחירות. אז הכוח שלטוני הוא מאוד מאוד חשוב, וישראל למשל, וזה הדיכוי של הפלסטינים בתוך כאילו ישראל. ישראל לקח לנו 69 שנים כדי שאיילת שקד, וזה מהלך שהבשיל שנים, למנות את הקאדי השרעי, הקאדיה,
אוקיי? השרעית הראשונה במדינת ישראל, כשיש ברסות הרבה, ויש בירדן ויש בטורקיה, ואנחנו מפגרות אחרי המדינות האלה. אז בגלל הברית הזאת של גברים יהודים וגברים אסלאמיסטים, אז השכבות האלה של הדיכוי, רק נשים יודעות לחשוף אותם, ורק נשים יכולות לכתוב עליהם, ורק נשים יכולות גם לשנות אותם כשיש להם כוח. אני שואבת השראה מסיפורי הצלחה, שלא מגיעים לתקשורת, ואני מרגישה שיש לי כוח להנחיח אותם ולהשמיע גם את הקול הזה, של דברים שבכל זאת חיוביים, כאילו, שקוראים, ולהביא את הזווית הזאת, הסוויץ' הזה, כאילו, בלראות את החצי כוס המלאה, ושבעצם הפעולה יש אנרגיה שקיימת. ותמיד לי המרכיב הזה מאוד חשוב, במיוחד כשקשה מאוד בציבוריות ובעבירה ובכל מה שקורה, וזה לדעתי זה שריר שצריך כאילו לחזק, וסיפורי הצלחה נותנים גם, כאילו צריך להביא גם סיפורים מהחושך הזה, כאילו נקודת אור, ומאוד חשוב לי העניין הזה, וגם נותן לי כוח להמשיך ולפעול ולחבר אנשים, ומאוד מאוד חשוב לי הדבר הזה. ובקשר, הייתה עוד שאלה. אני קראתי למה שאני עושה זה לעברת את המאבק. כאילו, שנים היהודים טענו, אנשים לא יודעים מה קורה בצד השני, וזה לא נגיש, ולא זה, וכאילו, לעברת זה לא לתרגם. זה להשתמש בניואנסים היהודיים, הציוניים, כאילו מה שמדגדג את הנפש ירושלים, הומיה, אני לא יודעת איך קוראים לזה בהמנון, אבל לדגדג את המקום האנושי ולתרגם את זה לשפה שהיא מובנת. אוקיי? אז כשאני מדברת נגיד על רצח נשים, משל, או על אלימות מגדרית בעזה, ואני מדברת על... ומתחילה עם נשים אתיופיות דווקא. ומה קורה לנשים אתיופיות במדינה שיש בה יותר מדי נשק, וכשסוהר רוצח את אשתו ובאר שבע, ומה קורה לנשים האתיופיות. וכשמתחילה את הדבר הזה עם סיפור של כאילו זר, רחוק מנשים פלסטיניות, ומשם מגיעה לנקודות החיבור, אז יותר מחבר, זה מכניס אותך פנימה, כאילו לעולם ש... אם היית רואה כותרת, היית עוברת. וזה לא תמיד מצליח, אבל אני מנסה ככה להנגיש את הכתיבה, ומתוך באמת חמלה, מתוך מעשה חסד. פעם אמרתי במנדל שלכתוב בעברית כערבייה זה מעשה חסד. כאילו, אם תיכנסו לעולם שלי, ואז נראה אם אפשר, אתם יכולים לעזור, לא לעזור, יש לכם מקום, פחות להבין. פחות להבין מה יש בעולם, בעולמות המקבילים. ואני רואה בזה מסר מאוד מאוד חשוב, ולהביא את הסיפורים האישיים כמובן, אין כמו הדבר הזה. ואחד מהחוויות המטלטלות שהיו לי, כאילו, בכתיבה, זה כשהיה אינתיפאדת הסכינים, מה שנקרא, וכל ערבי היה פה, ערבייה עם חיג'אב, כאילו, הפחידה פה אנשים. אז אני הצעתי לי ידיעות שאני הולכת ללבוש חיג'אב ולהסתובב בתל אביב וברמת גן ואני לא לובשת חיג'אב. אני רוצה ללבוש חיג'אב שחור גם, כאילו לראות מה התגובות. והם הסכימו. זה היה רק הדבר, והם הסכימו. וביקשתי בעל תנאים וזה, ושמו עליי מצלמות וזה. והכנסתי... היה לי כתבה שהייתה אמורה להיות טור, והיא התרחבה לכתבה במגזין 24, ביום שישי, שראו אותה 300,000 בני אדם. מה החוויה של אישה ערבייה עם חיג'אב בתחנה המרכזית או בתחנת הרכבת? ואפילו הצלם, הפפראצי הנסתר שהזכיר, הוא היה בהלם מהתגובות שלה. של האבטחה, של החיילים, והוא תפס אחד מהתמונת שער, הייתה החייל שמכוון אליי נשק במדרגות. אז להביא את הזווית הזאת
לפרונט הישראלי, מהנקודת מבט שלי, זה כלי שאין לו תחליף. והוא עושה משהו. הוא לא מסיים את הכיבוש, אבל נותן לקוראים לחשוב. אולי אנחנו גזענים, אולי אנחנו אלימים, אולי צריך לנשום עמוק לפני שמתרחקים מהערבייה בתחנה. לגבי השאלה הראשונה, איך אנחנו יוצרות מסרים שיגיעו לא למשוכנעים, לא רק למשוכנעים. טוב, אז באמת שמח, היה לה הכישרון והמזל והנחישות באמת לנסות להגיע לאנשים שהם, לתאר את הגזענות ולתאר את הפאניקה וההיסטריה המאוד בסיסיות האלה של החברה הישראלית בתקופה מסוימת באופן זה. אז זה בהחלט אני מסירה את הכובע. אני פחות כישרונית בדברים האלה ופחות, אולי פחות יצירתית. אני עומדת למשל מול העניין של אחד הדברים שהכי קשה לי בעצם לחיות איתם, וזה הפיכתה של רצועת עזה לכלא אחד גדול. אני יש לי חברים ממש קרובים בעזה, זאת אומרת, בשבילי זה ממש גם אישי, שאני לא יכולה לראות אותם, שאנחנו חיים מרחק של 70 קילומטר, ואני לא יכולה לראות אותם, וכבר 10 שנים לא הייתי בעזה, וגם אז כשהייתי בפעמים האחרונות הייתי, נכנסתי לעזה מה שנקרא לא חוקית. זה עוד היה אפשרי למזלי, עכשיו זה גם בלתי אפשרי. זה פשוט, אפילו, זה באמת קשה לי למצוא מילים לתאר את זה. ואני מנסה במילים וזה לא עוזר, ובכתבות, ובמיליוני כתבות. כאן אני חושבת שבשביל להבהיר לישראלים, שזה אולי אחד ה... אני לא אפשר לשמש במילה פשע, כי יש לזה גם כן איזו אינפלציה, אבל זה אחת השוררויות הכי גדולות במדיניות הישראלית בשנים האחרונות. וההסכמה הבינלאומית, ההסכמה בשתיקה, זאת אומרת, הם אולי לא מקבלים את זה במילולית, אבל בפועל משתפים פעולה עם ישראל בכלייה הזאת, בהפיכת עזה, באמת עכשיו אני משתמש, למחנה הריכוז הכי גדול בעולם. ואני משתמש במילה מחנה ריכוז מתוך רצון שנשתחרר מהשפה של השואה. זה לא המחנה ריכוז שאנחנו מקשרים לשואה. זה מחנה שסוגר 2 מיליוני בני אדם, מרכז אותם בתוך שטח קטן אחד. מאחורי גדרות תיל ותחת איסורי תנועה הכי מחמירים שיכולים להיות, והגבלה גם בכניסתם של חומרי גלם שיכולים להחזיר את האנשים להם להיות היצרנים כפי שהם היו בעבר. אז אני באמת לא יודעת כבר מה עוד אפשר לכתוב על עזה כדי להסביר, אני באמת לא יודעת. ואני חוזרת למה שאמרתי בהתחלה. אנחנו יכולים לשמש בהרבה טריקים, שאולי הם יחלחלו במשהו, שאולי מישהו יזדעזע למשהו. אני כתבתי על בטח על חולות סרטן, אז זה כן נתנו להם לצאת. אבל זה הדבר הקל, אבל לא כל הפלסטינים הם חולי סרטן או חולות סרטן מסכנים ומדוכאים ונתקעים והכל. רוב הפלסטינים הם אנשים שעומדים ברשות עצמם ויצירתיים עם שאיפות כמו של כל אחד. הבעיה היא שאנחנו גם התרגלנו להתייחס יותר מדי לפלסטינים, זאת אומרת, לכתוב רק את הסיפורים של המסכנות. אבל יש המון פלסטינים שהם אחרים, אז כשאני כותבת על סטודנטים וסטודנטיות שרוצים לעשות דוקטורט בחוץ לארץ, אני מקווה שזה יגדגדג משהו, למשל, באוניברסיטאות בישראל. שמדברים על אוניברסיטאות שהן בעד, לא יודעת מה, שיתוף וכו'. אבל לא פוצות פה בעניין של מניעת הפלסטינים בעזה ללכת לא רק ללמוד בחוץ לארץ, ללכת ללמוד בגדה המערבית הם לא יכולים. פעם שאלתי אגב באיזשהו אירוע של USAID, אני חושב, USAID או בנק לאומי, אני כבר לא זוכרת.
אחד מהשניים. אירוע בתל אביב ש... שעודד סטודנטים מהגדה, או שהיה איזשהו קורס של סטודנטים מהגדה בתוך מחלקת, בפקולטה יש, בית ספר לעסקים או לכלכלה באוניברסיטת תל אביב. והיה הוא הגדול, כי זה מאוד חשוב, זה עם ה-USAID או בנק עולמי, סליחה ששכחתי. והיה שם איזשהו סגן של נשיא או משהו, סגן דיקן או משהו של האוניברסיטה תל אביב. ושאלתי אותה ישירות, האם אי פעם אתם איבדתם עמדה בעניין הזה שפלסטינים מעזה לא יכולים ללכת וללמוד לא בתל אביב, בבירזית, באנג'ח בשכם. לא, מה זה לא יכולים? לא מורשים לצאת. הוא שתק, הוא לא ענה לי, לא טרח לענות לי, אפילו שלמדנו יחד ב-MA. אז אני באמת לא יודעת מה הטריק שיכול זאת אומרת, כמה אני יכולה, סליחה, אני לא מתכוונת פה, אבל להזנות את עצמי ולחפש טריקים בשביל שאני אסביר את המובן מאליו לעוד איזה שני ישראלים. שוב אז אני חוזרת למה שאמרתי בהתחלה. בלי מאבק ובלי שישראלים יתחילו לשלם מחיר על הכיבוש ועל המדיניות הזאת, הדברים לא יגיעו לאף אחד, או מעבר למשוכנעים. זה החשש הגדול שלי. אולי נכון, אני אומרת, אחד הדברים שאני הכי אוהבת לשמוע זה כשסרבני גיוס וסרבני כיבוש אומרים לי שהם בין מה שהשפיע עליהם להגיע להחלטה שלהם ולשבת בכלא, היו מאמרים או כתבות שכתבתי. אז אני מאוד גאה על זה, אני לא חושבת שהם באו רחוק מאוד. הם בטח באו בסדר, מבית מספיק, מבית שאבא היה טייס או צנחן או משהו, אז זה בהחלט הישג. אבל הם לא גדלו באווירה ש... זאת אומרת, היה משהו שהכשיר את הקרקע חוץ מהכתיבה שלי. אבל אם נתתי פוש, אז אני שמחה על זה. אז כאן אני שוב חוזרת. בלי שישראלים יראו שישלמו מחיר על המדיניות הזאת, אז כל הטריקים שנעשה לא יביאו אנשים לאורך זמן אלינו, לא יראו את האור לאורך זמן, ולא ישכנעו הרבה. או לא ישוכנו הרבה להרבה זמן. היית, את שואלת שאלה קצת, מה אני אגיד לך, בכל ההקשר הזה, אין עיתונות, זאת אומרת, זה לא שמחר כל האורחים הראשיים של ידיעות אחרונות ומעריב והאחראים בערוץ 12 ו-13 יבינו פתאום שאו הם צריכים להחליף ולהיות עם הצדק. זה לא עובד ככה. אני חוזרת על עצמי, הם מגינים על הפריבילגיות. ואם אני יכולה להגיד איזושהי הערה, נשאלתי לגבי נשים בהקשר של המצב הישראלי-פלסטיני. ואמרתי, תראו, גם נאמר, מפעלים, אם יש אישה שמגיעה לצמרת, אם יש אישה שמגיעה, שהיא במשפחה בעלת הון ויש לה, יש להם פועלים, היא לא תבטל את הרווח של המשפחה שלה מכיוון שהיא אישה. אז אני רוצה להדגיש, כן. אולי כן, גם, זה גם גברים עושים, בשביל לא לשלם מיסים, או בשביל להוריד מהמיסים. פותחים קרן פילנטרופית על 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 מזה מהרווחים שהם צברו מהניצול של פועלים. עכשיו, מה נותן כוח? מי אומר שיש לי כוח? אני הכעס, אני חושבת שמה שנותן כוח זה הכעס. זאת אומרת, אם יש לי בנזין זה הכוח. זה הכעס. אם יש לי בנזין שנותן לי, שמפעיל אותי, זה הכעס, כפי שבטח יכולתם לשמוע. אנחנו תודה, סמח, שוקרן, מהירה. אני מקווה שקצת הצסנו קצת פנימית מה קורה לעיתונאיות בשאלה של מה שאנחנו קוראים, עיתונאיות של שלום.